חדשות ספורט יום שלישי, 16 ביוני, מכבי תל אביב והפועל באר שבע נפקדו אתמול בבלומפיט בשוויון 1-1 דור פרץ אילת מכבי תל אביב ליתרון 1-0 בדקה 25 ז'וסוי ישבה בדקה 70 בסיום, שוויון 1-1 בבלומפיט בין מכבי תל אביב להפועל באר שבע. וזאת, טבלת הפלייאוף העליון, ראשונה מכבי תל אביב, 72 נקודות שנייה, מכבי חיפה, 60 נקודות שלישית, ביתר ירושלים, 52 נקודות רביעית, הפועל באר שבע, 48 נקודות חמישית. הפועל תל אביב 45 נקודות, שישית הפועל חיפה 42 נקודות. אתמול בפלייאוף התחתון הפסידה מכבי נתניה 1-3 לבני יהודה. אתמול בליגה הלאומית, הפועל רמת גן הפסידה 1-3 לסכנין. כפר קאסם ניצחה 1-0 את קטמון. מיר רמת השרון הפסידה 2-4 לביתר תל אביב. מכבי אכן נצחת ניצחה 3-0 את עפולה. אשקלון ונוף הגליל נפרדו בשוויון 1-1. אום אל פחם הפסידה 2-3 להפועל פתח תקווה. מכבי פתח תקווה ניצחה 1-0 את ראשון לציון, וזאת צמרת טבלת הליגה הלאומית, כאשר שני הראשונות בתום העונה יעפילו לליגת העל. וזאת צמרת טבלת הליגה הלאומית חמש מחזורים לפני סיום העונה. ראשונה מכבי פתח תקווה 67 נקודות. מכבי פתח, פתח תקווה, מכבי פתח תקווה עלתה מעשית לליגת העל. במקום השני, בני סכנין 54 נקודות. בני סכנין העפילה למקום השני עם 54 נקודות. מקום שלישי, ראשון לציון, 54 נקודות, רביעית, קטמון, 50 נקודות, חמישית, כפר קאסם, 50 נקודות, מקום שישי, ניר, רמת השרון, 49 נקודות. כדורגל! היום בליגה הספרדית, בשעה 11, שידור בערוץ 1 ברצלונה מול לגנס. כדורסל, משחק הכנה, הפועל ירושלים הצליחה היום את גלבוע גליל. עד כאן חדש ספורט בשורות טובות לכולם ולהתראות.